היום אנחנו נראה לכם את מכונית טרבו. זה מכונית יותר מהירה מהמכונית ההיא, זה 110 קמ"ש. אנחנו נראה לכם איך היא נוסעת, היא מאוד חזקה. היא עולה גם הרבה כסף. הנה, נראה לכם איך היא נוסעת. הפסיק הסרטון. ראיתם איך היא נוסעת וזה, לא יכול לקרות לה כלום. עכשיו תראו את הגלגלים. מרוב המהירות הם נהיים כאלה. עכשיו נראה לכם איך היא נוסעת. מאה ועשר קמ"ש, שזה הרבה. וואו, וואו, וואו.